2000 שנה, אחרי בר כוכבא בערך. זה הכוח היהודי הראשון, ז'בוטינסקי היה בו, עזר להקים אותו יחד עם טרומפלדור. הוא היה מפקד שלו בצבא הבריטי, ואחר כך הוא חבר לאבא שלי כעבור 20 שנה, והיה בברית של יוני, וקראו את יוני על שמו של סבי נתן וג'ון, ג'ון הנרי פטרסון. פה ביוני. בוקר טוב, היום יום ראשון, י"ב באלול, התשע"ז, 3 בספטמבר 2017. אני פותח את ישיבתה השבועית של הממשלה, ישיבה מספר 110. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה, בבקשה. תודה, בוקר טוב לכם. 4 נושאים היום בפתח ישיבת הממשלה. ראשית, בעיית המסתננים הבלתי חוקיים. ביום חמישי ביקרתי בדרום תל אביב, יחד עם השרים השר גלעד ארדן והשרה מירי רגב, חבר הכנסת אמיר אוחנה. אנחנו נפגשנו עם תושבים, שמענו את התושבים, עליתי עם סופיה, היא בת 72, עלינו 6 קומות לבית שלה, שכולו, כרגע, חוץ ממנה, אם אני טועה, ואולי עוד דייר אחד, כולו מאוכלס על ידי מסתננים בלתי חוקיים. הזוהמה, הריחות זה דבר אחד, אבל העובדה שהיא יכולה לרדת מהדירה הקטנה שלה, שם ליד הגג, אחרי שהיא עולה בקושי, יכולה לרדת פעם אחת ביום, בליווי, היא לא יכולה לרדת בלי ליווי, והיא עולה בחזרה, בסוף היום, בקושי רב, וזה בלתי נסבל. הדברים ששמעתי שם ממנה, עם תושבים אחרים, זה מצוקה אדירה אל מול הבעיה הרצינית הזאת של מסתננים בלתי חוקיים. אני מדגיש, זאת הבעיה. לא פליטים, מקצתם זה פליטים. הרוב זה מסתנני עבודה בלתי חוקיים במדינת ישראל, ויש לנו את הזכות, כמו בכל מדינה, לפקח על הגבולות שלנו ולהוציא מתוך גבולותינו מי שנמצא כאן באופן לא חוקי. החלטתי להקים צוות שרים מיוחד, שנקים אותו היום בישיבת הממשלה. הוא ייפגש כבר השבוע, יחד עם נציגים של התושבים, לא רק מתל אביב, אלא גם משכונות אחרות ומאזורים אחרים. אנחנו ניפגש אחת לכמה שבועות בחודשים הראשונים, כדי להניע פתרונות מעשיים לבעיה הזו. המטרה העיקרית היא להחזיר את השכונות הללו לתושבים ולהרחיק ממדינת ישראל, כפי שכבר הרחקנו כ-20,000 מסתננים בלתי חוקיים שמקומם לא כאן. בסוף דבריי אני מבקש משר הפנים לומר כמה דברים בעניין הזה, ואני עובר לנושא השני, שהוא פתיחת שנת הלימודים, ובסוף דבריי אני מבקש גם משר החינוך לספר בעניין הזה. ביום שישי אנחנו פתחנו את שנת הלימודים לחריש, שר החינוך ואנוכי, חייב להגיד, זה היה מאוד מרגש, בשני מובנים. קודם כל, חשוב, הרבה מאוד ילדים חדשים, הרבה מאוד כיתות, זה נפתח ללא תקלה, אני חושב שזה דבר חשוב כשעצמו. שנית, בעיר חריש עצמה יש התפתחות אדירה, זה כרגע 5,000 תושבים לפי החלטות הממשלה, ויש שם אפשרות ל50,000 ואף ל100,000, עיר ממש גדולה במיקום אסטרטגי. אנחנו צריכים לפתור לה כמה בעיות, לזה נייחד ישיבות אחרות, ישיבה אחרת, בעיקר לפתור לה בעיות תחבורה והתחברות גם לרכבת וגם לכביש 6. בשם השרים והממשלה אני רוצה לאחל לילדי ישראל שנת לימודים מוצלחת, וגם להורים שנה מוצלחת. שר החינוך ירחיב בעניין בהמשך. הדבר השלישי זה פתרון למפוני עמונה. אנחנו קבענו דרכים להקים את היישוב עמיחי, התחלנו לנוע שם ונתקלנו בעיה תקציבית, ואני רוצה להודות לך, שר הפנים, שפתרת את הבעיה של חלוקה תקציבית ממשרדך, ואני רוצה לברך אותך. אנחנו הולכים לקבל החלטת ממשלה בעקבות הפתרון הזה כדי להניע קדימה את הקמת היישוב. דבר אחרון, אנחנו מביאים תוכנית לתשתיות לאומיות. מסתבר שאין כתובת אחת לכל פעולת התשתיות, זה מעכב הרבה דברים, ואני יכול להגיד לכם, זה מעכב גם השקעות חיצוניות. אנחנו דיברנו עם
כמה משקיעים, מנכ"ל משרד ראש הממשלה ואני, עם משקיעים גדולים שמשקיעים בעולם בתשתיות, ואומרים שבגלל, בין השאר, בגלל החוסר הזה, אנחנו מונים מעצמנו השקעה של כספים גדולים מאוד בתשתיות שהן חשובות למדינת ישראל. ולכן אנחנו נפרסם היום תוכנית רב-שנתית שמאגדת את כל הפרויקטים בתחום התשתיות עד שנת 2021. היקף הפרויקטים הוא מעל 100 מיליארד שקלים. בחלקם, כפי שאמרתי, שולב גם למגזר הפרטי, ואנחנו, לא בישיבה הזאת, בישיבה נפרדת, נשלב גם את הכבישים העוקפים ביהודה ושומרון. אני מבקש ממך, שר הפנים, בבקשה. בוקר טוב לכולכם, ראש הממשלה, חבריי השרים. בעקבות פסיקת הבג"ץ, ביום רביעי האחרון קיימתי דיון במשרדי עם כל גורמי המקצוע, ואישרתי להתחיל להפיץ ולתקן חוק כניסה לישראל, שעל פיו תוכל המדינה להרחיק שוהים בלתי חוקיים למדינה שלישית, גם ללא הסכמתם. על פי אומדנים שלנו חיים בישראל כ-40,000 שוהים בלתי חוקיים מסודן ודארפור, זה לא כולל הנולדים כל שנה כ1,000 כל שנה. בשבועות הקרובים אביא את התיקון לאישור הממשלה כדי לסייע לתושבי השכונה בדרום תל אביב ותושבי השכונות באילת, בפתח תקווה, באשדוד, פרדס כץ ועוד יישובים בארץ לחיות חיים שלווים ופתוחים. ההחלטת בג"ץ קבעה חד משמעית כי המדינות השלישיות אליהם יוצאים המסתננים הן מדינות בטוחות והשופטים לא מצאו כל דופי בתהליך היציאה. המדינה עושה מאמצים כדי לעודד את המסתננים לצאת, אם באמצעות מענק יציאה מכובד ובאמצעות ליווי בהליך היציאה. החיים של תושבי דרום תל אביב ותושבים בשכונות נוספות ברחבי הארץ בלתי נסבלים כבר כמה שנים. חובתנו כממשלה ושלי כשר הפנים לעשות כל מה שנדרש כדי להחזיר את חיי התושבים למסלולם ולאפשר להם לחיות בביטחון ובשלווה. אנחנו לא יכולים להמתין שעשרות אלפי מסתננים יתנדבו לצאת. אנו חייבים להפעיל גם את הדרך הנוספת, יציאה גם ללא הסכמה. בג"ץ החליט להשאיר את המצב כמות שהוא, ולכן אני מוביל כעת ביחד עם שרת המשפטים שנקיים דיון אחרי ישיבת הממשלה שיאפשר יציאה למדינה שלישית גם ללא הסכמת היוצא. המשמעות למסתנן היא שהייה במשמורת או יציאה למדינה שלישית. אני נחוש לקדם את המהלך בהקדם האפשרי כדי להוציא לפועל. אדוני ראש הממשלה, בהמשך ישיבת הממשלה ניתן סקירה על דברים יותר פרטניים, אבל אני רוצה לומר שכבר כעת אנחנו קורסים תחת הנטל הגדול של האכיפה בכלים מאוד מאוד מעטים. אני אפרט בהמשך. תודה. תודה, נפתלי, בבקשה. בוקר טוב לכולם, ראש הממשלה, חבריי השרים. שנת הלימודים תשע"ח נפתחה בצורה שקטה וחלקה. ילדי ישראל בזינוק, בעלייה, כפי שלא היה שנים. 2,270,000 ילדים מגיעים למערכת החינוך, מערכת חינוך אישית יותר, ערכית יותר והישגית יותר. אישית יותר בכיוון שהוספנו 5,112 גני ילדים עם סייעת שנייה. המשמעות היא 3 מבוגרים בגן על נניח 32-33 ילדים. זה הופך את הבייביסיטינג לחינוך. ותודה לשר האוצר גם על הסיוע בעניין הזה. אישית יותר גם בגלל שהכיתות קטנות. כיתות א', ב' והשנה גם ג' עומדים על ממוצע של 27 ילדים בלבד בכיתה. זה כבר מביא אותנו לסטנדרטים בינלאומיים סבירים. כמובן תמיד היינו רוצים יותר. אני רק אזכיר שמקום המדינה עד לפני שנתיים הרף העליון היה 40 ילדים בכיתה. מערכת חינוך ערכית יותר. יש יותר חניכים, זינוק במספר החניכים שמשתתפים בארגוני נוער, בתנועות נוער, במסע ישראלי כמעט הכפלנו, בשנות שירות, במכינות קדם צבאיות. ערכית יותר גם בגלל שיישמנו את דוח ועדת ביטון להטמעת ערכי יהדות ספרד והמזרח, וזה כבר בתוך מערכת החינוך, בתוך תכני הלימוד, בהיסטוריה ובספרות זה כבר מוטמע ולומדים על אישים מרכזיים. יש פה תיקון גדול, אבל אני חייב לומר, זה נעשה באווירה מאוד חיובית, לא במרירות, אלא מתוך שמחה שעכשיו אנחנו נספר את הסיפור היהודי המלא. הסיפור הציוני המלא. הסיפור היהודי והציוני המלא.
וזה מביא אותי גם לתוכנית יהדות ישראלית, יש הרבה רעש וביקורת. אנחנו מתקדמים בתוכנית יהדות ישראלית מכיתות ג' ועד ט' שמועבר על ידי המורים במערכת החינוך, ככה שכל ילד במדינת ישראל ידע לפתוח סידור, ידע מי זה הרמב"ם, ידע מה זה מבצע יונתן, ידע מי זה החלוצים, ידע את כל המורשת היהודית ציונית, כי אנחנו גאים במורשת היהודית ציונית, כי זאת הסיבה שאנחנו כאן, ואנחנו לא רק מכונת ציונים, אלא גם צריכים להטמיע את הערכים שלנו. ומערכת חינוך הישגית יותר. ראו רבותיי, לפני שבוע פגשתי את ראש העיר קריית מלאכי, ללו זוהר, אמר לי, היו לי 2 תלמידים בלבד בכל קריית מלאכי שעשו 5 יחידות מתמטיקה, עכשיו 31. וככה בטירת הכרמל אף לא ילד אחד, ועכשיו אנחנו סביב 10%. ובאבו גוש אף לא ילד אחד, אנחנו סביב 8%. חורפיש מ3% ל20% מסיימי 5 יחידות מתמטיקה. אנחנו רואים זינוק גם בפיזיקה ובכימיה ובביולוגיה. אחרי עשור שהידרדרנו מ13,000 מסיימי 5 יחידות ל12,000, ל11,000, ל10,000, ל9,000, והגענו לשפל של 8,500, בעיקר בפריפריה ראינו את הצניחה. אנחנו סיימנו את שנה שעברה עם 16,000 מסיימי 5 יחידות מתמטיקה, ולכן אני מודיע מכאן שאת התוכנית ה4 שנתית שהגדרנו להכפיל את מספר מסיימי 5 יחידות מתמטיקה, אני מקדים בשנה. המטרה עכשיו, אני מקדים את היעד בשנה כדי שכבר בסוף שנת הלימודים הנוכחית אנחנו נחצה את קו 18,000 התלמידים. מה שלמדנו, ששכל יש לא רק בתל אביב ולא רק בקריית אונו, אלא גם באופקים ובחצור הגלילית וברהט ובקריית שמונה. אלוהים לא חילק את השכל רק באזור המרכז. והמצב הזה, שאם במקרה נולדת בערד או במצפה רמון, אז אין לך זכות להיכנס ל-8200, ואין לך זכות ללכת להייטק. המצב הזה נגמר. ואנחנו דורשים רף גבוה יותר, ודורשים מאמץ כבד של הילדים. זה לא משחק, החיים הם לא קלים, ואנחנו דורשים ולא מוותרים לאף ילד ולא מוותרים על אף ילד. נקודה אחרונה השנה, החידוש השנה, אנחנו נכנסים חזק לאנגלית מדוברת. אנחנו בשנת 2017, כל ילד וילדה במדינת ישראל חייבים להיות מסוגלים לצאת לחול, לנהל שיחה ברמה, לשלוח אימיילים. זה לא בשונה מהמתמטיקה שרק בערך 20% צריכים להיות 5 יחידות. פה כל ילד צריך אנגלית. זה תנאי הכרחי בשביל להצליח בחיים, ואנחנו חייבים לתת את הכלי הזה. ושוב, השכבות הגבוהות הסתדרו עם מורים פרטיים, עם פה ושם. אז אני רואה בתוכניות האלה את המהלך המשמעותי ביותר לצמצום פערים. יותר מקצבאות, יותר מכסף, לדרוש. אני רוצה להודות לשר האוצר, משה כחלון, שהוא שותף אמת בכל המהלכים, בכל הרפורמות, ותודה מיוחדת למנכ"ל המשרד, מנהל הכללי, שמואל אבואב, שנכנס לפני כחצי שנה בתנופה גדולה, ותפס את השור בקרניו, ולמנהלים ולמורים, ל-180,000 מורי ישראל, שנה טובה לכולם. תודה. 2 הערות בשני הנושאים המרכזיים הללו. קודם כל לגבי כניסת מסתננים. ישראל הייתה המדינה הראשונה, אם אינני טועה, בעולם, שבלמה פיזית כניסה של מסתננים. אנחנו הגענו לקצב של בערך 20,000 מסתננים בחודש, ללא בניית הגדר, לשנה, סליחה. ללא בניית הגדר היינו מגיעים בקלות ל100,000 לשנה, לאור מה שקורה באפריקה, מינימום. פירוש הדבר שתוך עשור, ואנחנו עוד מעט מתקרבים לגמר העשור, המדינה הייתה מסתיימת כמדינת היהודים. היה כאן איום אמיתי לעתידה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. והקמת הגדר, שליוויתי כמובן, יזמתי וליוויתי באופן רצוף, בלמה את זה. עכשיו, יש כאן שאלת ההוצאה. הוצאנו בערך שליש, קצת פחות משליש, כדי להוציא עוד שליש. אני לא בטוח מה יישאר, יכול להיות שיש פליטים. הממשלה הוצאנו יותר משליש, היה 70,000 ואנחנו עכשיו ב-40,000, רק הנולדים. אבל מה שיש לך זה כמובן את הבעיה ששר הפנים אמר, זה הריבוי הטבעי. אנחנו ננקוט בשורה של צעדים, אבל צריך להבין שכבר יצרנו את המסד, בביקורים שלי באפריקה ובשיחות שלי עם מנהיגים אפריקנים, יצרנו מסד של מדינות שמוכנות לקלוט את המסתננים הללו,
ועכשיו ייתכן שנצטרך לשפר לא רק את החקיקה כאן, אלא גם את ההסכמים. זה, איך אומרים, על כך תשמעו בהמשך. לכן יש כאן משימה, בלימה והוצאה. בלימה בוצע, הוצאה. עכשיו, בדיוק כפי שהתמקדנו בזה, ומי שהיה בממשלות הקודמות זוכר את זה, אותו דבר אנחנו מתמקדים בזה עכשיו, ואנחנו ניתן לזה ליווי רצוף כדי להביא את התוצאה, כי הסבל הוא בלתי יאומן. וגם ההשלכות העתידיות, הייתי אומר, הגיאומטריות, לגבי הנטל על מדינת ישראל, הם דברים שמחייבים פעולה עכשיו. נושא שני, לגבי החינוך, אני מעריך מאוד את המתמטיקה כאם המדעים, מלכת המדעים, חיוני. אנגלית חיונית, זה השפה הבינלאומית. והיא תהיה יותר ויותר שפה הבינלאומית, ששפות נעלמות, אבל אנחנו צריכים להבטיח ששפה אחת לא נעלמת, וזה העברית. והיא צריכה להשתכלל. מעבר לכזה כאילו, כן? היא צריכה להשתכלל. ילדים בארץ, יהודים ולא יהודים, צריכים להיות מסוגלים להביע את עצמם, להביע רעיונות, להביע ולהיות מסוגלים לתקשר עם זולתם, כי זה תנאי הכרחי להצלחה בחיים, להצלחה גם בפרנסה. ולבסוף יש עוד מקצוע אחד, חיוני. אם אנחנו רוצים להבטיח את עתידנו כאן, אנחנו צריכים לדעת את עברנו כאן, את כל המסד של המורשת והערכים שאנחנו יושבים עליו, והמסד הזה הוא התנ"ך. אני מבקש פעם נוספת, קורא פעם נוספת, לגרום לכך שיהיו לנו יותר מורים, יותר איכותיים במקצוע החיוני הזה, ואני נוהג בדיוק כפי שאני אומר. אומרים בלעז, I practice what I preach, כי נצא לתנ"ך. אריה. אוקיי? נצא לתנ"ך. תודה רבה לכם. מי שלא הבין מה אמרתי כאן, צריך לקחת קורס.